שלום לכולם, אנחנו ערב פרשת קדושים. אחת המצוות שמופיעות בתורה, בפרשה שלנו, ואהבת לרעך כמוך, שעליה אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. הרמח"ל במסילת ישרים כותב, כמוך ממש, בלי שום חילוקים, בלי שום הבדלים. ואני לא מצליח להבין, איך אפשר לאהוב כמוני ממש? האם אני צריך לאהוב כל יהודי כמו שאני אוהב את אשתי, את הילדים שלי, כמו שאני אוהב את עצמי? קשה לקבל את זה. הרמב"ן מקשה את הקושייה הזאת ואומר, אין הכוונה כמוך ממש, אלא לשון גוזמה. ובכל זאת, צריך להבין מה התכוון הרמח"ל כמוך ממש. אני חושב שהתשובה לזה תלויה במה שאנחנו רואים בזמן המלחמה האחרונה. כשיש יהודי שאומר, אני מוכן לתת את היקר לי מכל, את החיים שלי, עבור עם ישראל, הוא מקיים בזה את הכמוך ממש. הוא אוהב כל יהודי כמו שהוא אוהב את עצמו, את החיים שלו. גלעד ניצן, אחיין שלי, אמר לי בסוכות, לפני שנהרג, שאלתי אותו, אתה לא מפחד עם כל המבצעים שאתם עושים בסיירת? הוא אמר לי, אני שמה בשביל לבצע את השליחות שלי. אפילו שאני יודע שאני מגיע גם למקומות מסוכנים. אני עושה את זה למען עם ישראל. לא צריך חלילה למות, צריך לחיות ככה. לחיות בתובנה ובהשקפה שכל מה שאני עושה זה באמת מתוך אהבה אמיתית לכל יהודי באשר הוא. שנזכה להרבות אהבה וחיים. שבת שלום לכולם.